אז יש לנו פה על השולחן עוד הזמנה שהגיעה מחברת BDK, חברה שתומכת בערוץ הזה, קופטר דיל, כבר משהו כמו 3 שנים, והיום הם הביאו לנו את 3 הרמקולים שלהם שאפשר למצוא אותם ברשתות המובחרות, אבל תנחשו מה, כל הרמקולים האלו הולכים אליכם אחרי הסקירה. אני לא מגזים, זה מה שאמרתי לכם שהזמנתי ואני רוצה לחלק, ואני אעדכן במהלך הסרטון הזה מי מקבל את זה ואיך, אבל כולם הולכים אליכם. אז ברוכים הבאים לקופטר דיל, אני צביקה, ואנחנו נמצאים פה עם ה-BDK בום. סדרת ה-BDK בום היא סדרת הרמקולים של חברת BDK. אני התנסיתי בהם בשבועות האחרונים ונגיד לכם בדיוק מה אני חושב עליהם, וגם מה ההבדלים בין כל רמקול ורמקול. אז בואו נתחיל. שלושה רמקולים מסדרת BDK בום. זה הרמקול Z1 שהוא למעשה הרמקול הגדול, את ה-Z12 שהוא הרמקול הבינוני, ואת ה-Z7 שהוא הרמקול הקטן. קצת מבלבל הסידור של המספרים פה, אבל הצלחתי איכשהו לזכור את זה. אז כמו שאתם יכולים לראות, אלה 3 הרמקולים. אפשר להשיג את כולם ברשתות השיווק המובחרות. המחיר שלהם מאוד מאוד אטרקטיבי, פחות מחצי או אפילו פחות מרבע מהרבה מהרמקולים המובילים בשוק. השאלה היא, איך האיכות ומה אנחנו מקבלים מהם. אז בואו נדבר רגע על ה-Z1 שהוא למעשה הרמקול הגדול ביותר. כבר פה בחלק העליון אפשר לראות את כל הכפתורים שלו, כאשר בגדול מדובר ברמקול בלוטוף. זה אומר שזו החיבוריות המועדפת שאתם תרצו להשתמש בה כשאתם מנסים לנגן, כשאתם מנגנים מוזיקה. אז פה אפשר לראות את כל החיבורים ברמקול הגדול שלנו. הדבר היחידי שאין לכם בכל הרמקולים זה החיבור אוקזילרי, שזה למעשה חיבור כבל חוטי שאתם תוכלו לחבר לדוגמה לטלפון שלכם כדי להשמיע מוזיקה. אין את החיבור הזה ברמקול הקטן. הרמקול הגדול והבינוני יהיה לכם אותו, אבל כמובן שבלוטוף יש לכם בשלושתם, יש לכם חיבור USB, יש לכם מקום להכנסה של כרטיס זיכרון, ואת המחבר מתח למעשה מייקרו-USB, 5 ווט שאתם תוכלו לראות אותו בכל הרמקולים עצמם. מלבד המחברים שאפשר לראות שסגרתי אותם כרגע עם האזור סגירה הזה פה, יש לנו פה את הכפתורים, הפעלה, מעבר מצבים, העברת שירים קדימה אחורה, שזה גם שינוי ווליום אגב, לחיצה ארוכה על זה משנה את הווליום, זה משהו שחשוב שתדעו כי לא ראיתי שזה כתוב נכון לעכשיו בחוברת, וכמובן פאוז ופליי, שבמצב רדיו, כן, יש רדיו בכל הרמקולים האלו, אז אתם תוכלו לעשות לחיצה קצרה בשביל לחפש תחנות, ועוד לחיצה על כפתורי העברת שירים בשביל לעבור בין תחנות, משהו ממש ממש נחמד, שהאמת אפשר להשתמש בו. הבדל נוסף שראיתי אגב בין הרמקולים זה שה-Z1 לא מוגדר כמוגן מים, אז זה משהו שלא רשום עליו בשום מקום באתר או בקופסה, אז שימו לב לזה, כי שאר הרמקולים כן. מצד שני, הרמקול הקטן, כל הדבר הזה פה פתוח, אז אני לא יודע איך מסו סוג של, איך זה נקרא? waterproof design, שהמחבר USB פה פתוח, אלוהים יודע. בכל מקרה, גם פה הכפתור on-off הוא כפתור לחיץ הזזה, שזה קצת שונה מהכפתורים האחרים שיש לכם פה, שזה כפתור on-off. אפשר כבר לשמוע שהוא יתחבר לטלפון שלי. בסך הכל באמת, מבחינת כפתורים, אנחנו נראה את אותם כפתורים בכל הרמקולים. waterproof design יש לנו פה ופה לפי הקופסה. אין לנו פה, למרות שזה נראה שדווקא יש. מוזר. אבל בכל מקרה מה שאני רוצה להגיד על מי צריך מתי הכי טוב להשתמש ברמקולים האלו, מתי שאתם לא רוצים לפחד על הרמקול שלכם, בגלל המחיר הסופר אטרקטיבי של הרמקולים האלו, פשוט קחו אותם איתכם, זרקו אותם בים, לא אכפת לכם הם, כמובן בגלל שהם כל כך זולים, והם, יש להם עוצמה טובה, העוצמה שלהם היא לא העוצמה הכי גבוהה שראיתי ברמקולים ניידים, הם מאוד חלשים בבאס, זה מבחינת איכות הסאונד, אני כבר אומר לכם, אז מי שבאמת אוהב באס וחשוב לו איכויות סאונד שהוא יצא מהבית, אם הוא לוקח את זה איתו, אין פה בס כמעט בכלל ברמקולים האלו, יש הרבה מאוד טראבל, אבל בסופו של דבר אני מדמיין את עצמי, הולך לים, זורק את זה לידי, במקרים האלו באמת לא אכפת לי, כי גם ככה גם אם היה בס, לא הייתי שומע את זה במרחבים כל כך פתוחים. יש לנו פיצ'ר נוסף מעניין פה ברמקול הבינוני, יש פה כפתור של הדלקה וכיבוי של פנס, למעשה יכול להיות מאוד שימושי אם אתם לוקחים את זה איתכם לטיול אוהלים או איזשהו טרק ואתם שומעים מוזיקה ואחרי זה אתם מגיעים לערב ואתם רוצים לחפש משהו, פשוט לחיצה ארוכה פה על כפתור הפנס ימצא לכם את זה ויפתח לכם את הפנס שנמצא בחלק הזה של
רמקול בהחלט מעניין. אז יש לנו דיבורית או ספיקר לטלפון בכל הרמקולים האלו. אני מצאתי שדווקא העבדה הכי טוב בדגם הבינוני. היו לי בעיות איתה בשאר הדגמים, כמו ווליום חלש לדוגמה, או שלא שמעו אותי, אבל פה, בדגם הזה, היא עבדה מצוין. אז מבחינת עוצמות, אני מרגיש שבכל הרמקולים האלו אתם תקבלו עוצמה גבוהה במיוחד של סאונד, למרות שהם מדורגים כרמקול בעוצמה של 3 וט בדגם הקטן ו-10 וט בדגם הבינוני והגדול. גם מבחינת זמני האשמה יש לנו קצת הבדלים ביניהם. לדוגמה, בדגם הגדול אנחנו נקבל 4 שעות של זמן ניגון, בדגם הבינוני אנחנו נקבל רק שעתיים, ובדגם הקטן אנחנו נקבל 3 שעות ניגון. אז אם זמן ניגון חשוב לכם, אתם רוצים ללכת על הדגם הגדול. אז נשארו לנו שני דברים לעשות. הראשון זה לחלק לכם את הרמקולים האלו, שזה אני אעשה ממש מיד. אבל לפני זה אני רוצה לשמוע יחד איתכם את הרמקולים. אנחנו נשמע אותם אחד אחרי השני, וככה אתם תוכלו לשמוע את ההבדל ביניהם. כמובן שזה לא מייצג את תכלס איכויות הסאונד, כי אתם שומעים את זה דרך הרמקול שלכם. אבל זו הדרך היחידה שיש לי להשמיע לכם את הרמקולים האלו, כדי שתוכלו להרגיש אותם באיזושהי צורה. אם אתם מגיעים פיזית לחנויות, תוכלו לראות שמה אני מניח איזושהי יחידת הדגמה ולשמוע את זה שם. הזמן לחלק לכם את הרמקולים, ולפני שאני עושה את זה אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על זה שאתם חלק מהערוץ הזה. הרבה מאוד אנשים כותבים לי על הצפיות שלי, על מצב הצפיות שלי, האם הם ירדו, האם הם עלו, כמה עוקבים יש לי. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, לא באמת אכפת לי, כי אני אוהב אתכם גם אם אתם 5 או 6 אנשים שצופים בערוץ הזה. הסיבה שאני עושה את התוכן הזה זה בסופו של דבר בגלל שאני באמת אוהב לעשות סקירות על מוצרים ולפגוש טכנולוגיה, ובסופו של דבר לשמוע אתכם כשאתם רואים את הסרטונים האלו ומדברים יחד איתי בתגובות על הטכנולוגיה הזאת. זה למה אני מעודד אתכם לכתוב לי תגובות. אז כמו תמיד אתם מוזמנים בלי קשר לכתוב לי תגובות פה למטה, מה אתם חושבים על המוצרים, האם יש לכם רמקולים אחרים שאתם אוהבים וכולי. תודה רבה שאתם חלק מהערוץ הענק הזה שבניתי פה לאט לאט ביוטיוב, וכמו תמיד אנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. ועכשיו לזוכים שלנו, יש לנו 3 רמקולים פה, אני מחלק את כולם כמו שאמרתי. פה בערוץ קופטר דיל אני הולך לחלק את הרמקול הגדול ביותר, וממש עכשיו על המסך שלכם אתם יכולים לראות מי הזוכה שבחרתי. מדובר באדם שהופיע בכל הסרטונים הקודמים והגיב כמעט לכולם, ולכן הוא נבחר על ידי בתור הזוכה. אבל רגע, יש לנו עוד 2 רמקולים. מי שיקבל את הרמקול הזה זה מישהו שלמעשה נמצא באינסטגרם של קופטר דיל. אז אתם מוזמנים להיכנס לתיאור של הסרטון פה למטה ולעקוב אחריי באינסטגרם. אחד מהעוקבים ממש אוטוטו יופיע בפוסט שאני יוציא באינסטגרם, והוא זה שיקבל את הרמקול הבינוני. ועכשיו לרמקול הקטן, אחד העוקבים שלי בפייסבוק הוא זה שיקבל אותו. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות לייק על העמוד של קופטר דיל בפייסבוק. אם אתם תעשו את זה, אתם תיכנסו לחלוקה של הרמקול הקטן, וגם השם שלכם יופיע שם ממש בעמוד הפייסבוק שלי. אז אני מקווה ממש שנהנתם מהסרטון הזה. כמו שאמרתי, אחד מכם כבר קיבל את הרמקול הזה, אתם רואים מי זה, הוא מופיע לכם על המסך. עוד 2 מכן יקבלו ממש בימים הקרובים עוד רמקולים. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחריי באינסטגרם, לעקוב אחריי בעמוד פייסבוק, ויש לכם לינקים לכל הדברים האלו בתיאור של הסרטון פה למטה. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, וכמו תמיד אני שם לכם 2 סרטונים ממש פה לידי, ואת האפשרות להיכנס לרוטור דיל, שאני אגלה לכם סוד, הולך לעלות לשם סרטון לפני שהוא עולה לקופטר דיל. אז אם אתם רוצים לראות את אחד הסקירות שלי לפני שהיא עולה לקופטר דיל, זה הזמן להיכנס פה לרוטור דיל, לעקוב אחריו, וכמובן לעקוב אחריי פה בקופטר דיל. תודה רבה שהייתם חלק מהערוץ הזה, יהיו את חלוקות אני מבטיח, אני הייתי צביקה, יאללה ביי.